פרק י' הוי החוקקים חיקקי אוון ומכתבים עמל כתבו, להטות מדין דלים ולגזול משפט עניי עמי, להיות אלמנות של עולם ואת יתומים יבוזו. ומה תעשו ליום פקודה, ולשואה ממרחק תבוא, על מי תנוסו לעזרה, ואנה תעזבו כבודכם, בלתי חרע תחת אסיר, ותחת הרוגים ייפולו, בכל זאת לא שב אפו ועוד ידו נטויה. הוי אשור שבט אפי, ומטהו וידם זעמי, בגוי חנף אשלחנו, ועל עם עברתי אצבנו, לשלול שלל ולבוז בז, ולשומו מרמס כחומר חוצות. והוא לא כן ידמה, ולבבו לא כן יחשוב, כי להשמיד בלבבו ולהחריד גויים לא מעט. כי יאמר, הלא שרי יחדיו מלכים, הלא כחרכמיש קלנו, אם לא כארפת חמת, אם לא כדמשק שומרון, כאשר מצאה ידי לממלכות האליל, ופסיליהם מירושלים ומשומרון. הלא כאשר עשיתי לשומרון ולאליליה, כן אעשה לירושלים ולעצביה. והיה, כי יבצע אדוני את כל מעשהו בהר ציון ובירושלים, הפקוד על פרי גודל לבב מלך אשור ועל תפארת רום עיניו. כי אמר בכוח ידי עשיתי, ובחוכמתי כנבונותי, ואסיר גבולות עמים, ועתודותיהם שושתי, ואורית כביר יושבים. ותמצא חכן ידי לחיל העמים, וכאסוף ביצים עזובות, כל הארץ אני אספתי, ולא היה נודד כנף ופוצה פה ומצפצף. היתפאר הגרזן על החוצב בו, אם יתגדל המסור על מניפו, כהניף שבט את מרימיו, כהרים מטה לועץ, לכן ישלח האדון אדוני צבאות במשמניו רזון, ותחת כבודו יקד יקוד כי יקוד אש. והיה אור ישראל לאש, וקדושו ללהבה, ובערה ואכלה שיתו ושמירו ביום אחד. וכבוד יערו וכרמילו, מן נפש ועד בשר יכלה, והיה כמסוס נוסס. ושאר עץ יערו מספר יהיו, ונער יכתבם. והיה ביום ההוא, לא יוסיף עוד שאר ישראל ופלטת בית יעקב להישען על מכהו, ונשען על אדוני קדוש ישראל באמת. שאר ישוב שאר יעקב אל אל גיבור. כי אם יהיה עמך ישראל כחול הים, שאר ישוב בו, כי ליון חרוץ שוטף צדקה. כי חלה ונחרצה אדוני אלוהים צבאות עושה בקרב כל הארץ. לכן כה אמר אדוני אלוהים צבאות, אל תירא עמי יושב ציון מאשור, בשבט יקקה, ומטהו יישא עליך בדרך מצרים. כי עוד מעט מזער, וחל הזעם, ואפי על תבליטם. ועורר עליו אדוני צבאות שוט, כמכת מדיין בצור עורב, ומטהו על הים, ונשאו בדרך מצרים. והיה ביום ההוא יסור סובולו מעל שכמך, ועולו מעל צבריך, וחובל עול מפני שמן. בעל עיית עבר במגרון, למכמש יפקיד כליו. עברו מעברה, גבע מלון לנו, חרדה הרמה, גבעת שאול נאסה. צהלי קולך בת גלים, הקשיבי לישה ענייה ענתות. נדדה מדמנה, יושבי הגבים העיזו. עוד היום בנוב לעמוד, ינופף ידו הר בת ציון גבעת ירושלים. הנה האדון אדוני צבאות, מסעף פורה ומערצה, ורמי הקומה גדועים, והגבוהים ישפלו. וניקף סבכי היער בברזל, והלבנון באדיר ייפול.